ערב טוב כאן נכבד, אנחנו מאוד שמחים לראות אתכם בקונצרט הסיום של התזמורת והמקהלה שלנו, של הטכניון, שניתנים במסגרת קורסים אקדמיים, ומה שהם רואים כאן או במה שנאזין היום זה יהיה תוצר של סמסטר שלם של עבודה קשה. וכמו בכל גוף, נתחיל דווקא בשקופים. גם לנו יש שקופים, וברור לכם שעל מנת להרים קונצרט כזה לא צריכים רק נגנים מאוד מוכשרים, שרובם הגדול סטודנטים, וכמובן גם זמרים ומנצחים מעולים, אלא יש גם אנשים מאחורי הקלעים שעושים עבודה חשובה, כמו לדוגמה מעיין ולימור, שהן הסטודנטיות שאחראיות על המקהלה ועל התזמורת. זאת הזדמנות באמת להודות להם. צוות המשרד של המחלקה ללימודים הומניסטיים ואומנויות, ליסה, רוחמה ושאר הבנות, גם להם מגיע. ואחרונים חביבים זה אשר נחמני והצוות של אולם צ'רצ'יל, ויש עוד, כמו גרגורי ואחרים. וכמובן, כדי להרים פרויקט כזה צריכים גם תומכים, ויש לנו לשמחתנו תומכים. התזמורת מתקיימת בעזרת תרומות של קרן זילוני וקרן אנדמן וקרן סוניה מרשק וקרנות נוספות, שחלקן גם תורמות לנו מלגות. ואני מאוד שמח לספר לכם על קרן מוריס בלום, תוכלו לקרוא בתוכניה. והקרן הזאת מאפשרת לנו לתת שלוש מלגות, וזוכי וזוכות הפרס בשנת תשע"ו הן הילה גלנץ, סטודנטית בפקולטה לפיזיקה, זמרת סופרנו במקום הפקולטה, מתן בן חור, סטודנט בפקולטה להנדסת מכונות, מתן חינוך, תזמורת. וגיל בן ארי, סטודנטית בהנדסת חשמל, צ'לנית ותזמורת. הקרן השנייה היא קרן יורם תירוש, וזוכה הפרס לשנת תשע"ו הם סטניסלב שוגייב, סטודנט בפקולטה להנדסת אווירונאוטיקה וחלל, זמר טנור. וויטלי ליפשיץ, סטודנט בפקולטה להנדסת חומרים וכימיה, כמובן. ואני רוצה להזמין את גברת עדנה טל, שמנגנת בכינור בתזמורת שלנו שנים רבות. ומדי סמסטר היא לוקחת על עצמה בהתמדה ובמסירות רבה את ארגון והכנת החומר עבור התוכניה לקונצרטים בסוף הסמסטר. תודה רבה. האזנה נעימה.
Thank you.
Yeah.
Thank you.